תודה שהדלקתי נרות ושמרתי שבת, קניתי חצאיות, דיברתי איתך שעות, בזכותך אני חזקה. על כל הצלקות שלי עכשיו אני אומרת תודה, לכל התפילות שלי אתה מקשיב לי ומגשים לי אותה. תודה שאני בחיים היום, שיש לי אושר, שפע, משפחה. אבא, לפעמים אין לי כוחות, אבל עדיף להיכשל מלא לנסות. אני יודעת, הכל יהיה בסדר.